לא, לא למשוך את זה. לא למשוך את הדלת. תזיזי. יותם, אני בטלפון, ולא למשוך את הדלת. תזיזי לו את השופרת, תזיזי לו. רגע, אני אצא החוצה לדבר איתו. חכי רגע, אני יוצאת החוצה, שנייה אחת. הלו? כן. שלום, שמי ליאת. פה זאת... צילה, זה לא נעים שאת יורקת, זה לא נעים, צילה. כן, שומעתי. אני ליאת, ואנחנו רוצות לנפוש במלון... ואנחנו רוצות לקבל יחס חם. אוקיי. איזה יותר יחס חם? תלוי. ואנחנו רוצות ממך שאת תעזרי לנו למצוא, את יודעת, חוויה, קודם כל... רגע, איך קוראים לך, גברת? יש לכם צוות בידור, גברתי? זה חשוב לנו לדעת את זה. מה יש לנו? יש לך צוות, יש לך צוות בידור. רגע, חמודה, קודם כל רצינו לשאול אותך אם יש לנו צוות בידור במלון. ודבר שני, איך קוראים לך? לא משנה, הגעתם למלון, אתם שירות, אני אתן לכם שירות, אבל זה לא לעניין. את יכולה לתת לנו שירות טוב? תלוי מה הצורות שלכם. אוקיי, אז קודם כל, מי את ומה? את המנהלת של המלון, מי את? לא, אני כולה פקיד זוטר. אז את פקידה, יופי. רגע, זאת הפקידה של המלון? אני פקיד זוטר, כן. אוקיי, את בעצם מנהלת את הצוות הבידור בטח. אני לא כל כך... את חלק מהצוות של הבידור שעושה ריקודים ושירה וכל הדברים הללו? אנחנו לא עושים את זה. אז ספרי לי קצת על עצמך. מי עושה את הריקודים ושירה בציבור וכל הדברים האלה? זה לא אצלנו, נשמע. איך קוראים לך? לא משנה. שימי. קודם כל אני בן, קוראים לי שימי. אתה בן או בת? קודם כל תגידי לנו בבקשה אם יש צוות בידור במלון. אין, אמרתי אין, עניתי כבר. את חושבת שאין? אין צוות בידור. את יכולה בבקשה להגיד לי כמה עולה חדר סוויטה לחמישה מבוגרים שמעשנים סיגריות? זה עד ארבע אנשים, זה לא לחמישה. זה עד ארבע אנשים. האם את יכולה להגיד לי כמה אפשר, אם אפשר בחלל לעשן סיגרים בחדר? אפשר לעשן, כן. ויש פתח עברור? מה? יש פתח עברור, את יכולה לעלות, לנקות לנו את האפר מה... הבנתי שיש הופעה של... של נעמי, איך קוראים לזמרת האלייה? נועה קילט, הבת שלי אוהבת אותה, נועה קילט, ניקי לרגד. האם האינסטגרם? מהוואטסאפ, שלחו לי עכשיו בוואטסאפ סרטון שלה שהיא מופיעה בפארק החרקון. רגע, תשארים רגע, גברת. כמה רוחות יש שם ביום? לא, זה אצלנו אין, יש לנו מטבחון קטן, יש לנו מטוגנים וטרסטים, ואין לנו ארוחות, אנחנו לא מבשלים. זה לא טעיתם, נראה לי טעיתם בכתובת. לאן צלצלתי? רגע, לאיזה מלון הגענו? רגע, שנייה, קודם כל אני רוצה לדעת, גברתי, האם את... חושבת אני בן, שאם אני את חושבת, אז אני אומרת רגע, עוד פעם. רגע, גברת, דבר ראשון, לא אמרת לנו איך קוראים לך, דבר ראשון. אני בן, אני גבר. אוקיי, מי את? ספרי לנו מי את קודם. אני גבר, אני בן. אוקיי, אז את יכולה רק להגיד לנו אם יש צוות בידור במלון, זה חשוב? עניתי כבר בפעם השלישית. את יכולה בבקשה להגיד לנו לאיזה מלון הגענו קודם כל? המלך שלמה, לא?
אני לא מבינה מה הולך פה, גברתי. את צועקת וצועקת, ולא מבינה מה אנחנו מדברות איתך. אני רוצה רק לשאול שאלה. את היית אתמול באזור בת ים, את הופעת שם בצוות בידור, נכון? זה לא אנחנו, נשמה, אתם טועים, אתם טעיתם בכתובת, זה לא אנחנו, זה לא אצלנו. רגע, את לא הופעת בפארק הירקון עם נועה קילר? לא. את הופעת עם נועה קילר, אני יודעת שזאת את, לפי הקול שלך. לא, אני גבר, וזה לא אני, טעיתם בכתובת. רגע, לאיזה מלון הגענו, גברתי? אני לא מבינה מה הולך פה, צילה. אני באמת לא מבינה. האישה הזאת לא מתייחסת אלינו ברצינות. אני לא מבינה בכלל איזה מלון היא הביאה אותנו. אני לא מבינה, גברתי. את מצלצלת אליי, באמצע הלילה. עולם הקשה להפלות אותנו לגברת שתעזור לנו. אנחנו לא מבינות אותך, אנחנו לא מבינות על מה נדברת איתנו, תני לנו את הקבל. שיהיה לכם לילה טוב, ביי ביי. אנחנו... אם לא צילמת את זה, אתה דפוק, אחי. זה... צולה. אם לא צילמת את זה, אתה דפוק לגמרי. איזה מצולה, איזה מצולה. לך לי את זה מיד, אבל מיד, אבל לך מיד. תגיד, תקשיב, אני לא נחם. יא בן לי, בוא נעלי, איזה דפוק, אחי, מה?